היי לכולם, מה שלומכם? בר שמרון מבמה מעצימה. תפסתי לשיחה ממש ממש קצרה את קרן. מאיזה כלא את מרגישה שהשתחררת בזכות ההכשרה הזו? די השלמתי עם עצמי גם ביחס להורים שלי בלי קשר, כי היו לי כמה משקעים. זה גם היה סוג של תהליך בתוך כל הלמידה הזאת, זה תרם לי להרבה דברים. אז סלחת לחלק מהאנשים בחייך? לגמרי. קרן בוגרת שלנו, הכשרת מדריכות ההורים. ספרי לנו מה הטיפ הכי גדול שלך למי שמתלבטת האם ללמוד הדרכת הורים או ללכת למקצוע טיפולי אחר או הדרכתי אחר. קודם כל אני חושבת שזה מאוד אינדיבידואלי, אליי זה כן דיבר הדרכת הורים. אין מקום להתלבטויות, זה פשוט תחום שהוא כל כך מעצים, שאת מבינה, במיוחד אם זה מגיע ממקום שאת מבינה שזה שלך, או שזה קרה לי. לא לחשוב פעמיים ולא לתרץ ולא לחפש זמן מתאים, פשוט ברגע שזה מגיע לעשות את זה. אחד משמעי. להתחיל עם זה אתמול. מה עשית לפני שהתחלת להיות מדריכת הורים? אני מטפלת בקשישים. פתאום אני הרגשתי באיזשהו שלב בחיים שלמה שאני הכי מתחברת זה ההורות. קודם כל בשביל שיהיה לי את הכלים לילדים שלי, וגם אם אני מסוגלת לתת מעצמי מעבר ועוד להתפרנס מזה, אז השמיים הם הגבול. מה הדבר שאת אומרת זה חיזק אותי? הדבר הכי חשוב שבגללו הגעתי ללמוד את התחום ובכלל חשבתי לפנות לתחום, זה הבן שלי. הרגשתי באיזשהו שלב שאני לא כל כך מצליחה לתקשר איתו, היו לי מלא קשיים איתו, ובאמת באיזשהו מקום ראיתי שזה היה הצד הכי נכון עבורי. איך אומרים, למדתי היום לראות את הילד שלי מהמקום שזה כאילו כמו כפפה ליד. את מרגישה שההכשרה עשתה שינוי בתוך הבית שלך? חד משמעית. במה? שאימא שלהם יותר רגועה היום, יותר מכילה ומדברת את השפה. היה לי את זה גם קודם, אבל הייתי חייבת, זה חידד לי בסיטואציות מסוימות להיות יותר סבלנית, לתת להם גם את הזמן שלהם, לא הכל צריך להיות, הרבה פעמים אנחנו אמהות, זה כזה, אמרת משהו לילד, ויאללה, עכשיו אני רוצה שזה יקרה ובוא נסיים עם זה. אז לא, זה כל ילד צריך להתייחס קודם כל בכבוד למקום שלו ולזמן שלו ולקצב שלו ולכבד את זה וללמד אותו, גם אם את רוצה טיפה להעיץ בו זה, אז יש גישה, יש צורה, יש דרך, לא במהירות האור. את יודעת, בסוף מי שצופה כאן, ככל הנראה, אלו אותם נשים שרוצות ללמוד את התחום, רוצות להפוך להיות מדריכות הורים, לא בטוחות שזה המקום הנכון שלהם. מה בעינייך שונה אצלנו בבמה מעצימה מכל מקום אחר? מה שלי היה חשוב זה שבאמת אני אוכל לדבר עם אנשים שהם עוסקים בתחום, לא סתם בשביל כסף. אנשים שעוסקים בתחום והם מבינים את הצורך של אותה סטודנטית שנכנסת ללמוד את התחום, יודעים לחזק אותה אם היא ככה מבולבלת והיא לא יודעת אם זה שלה, אז יודעים לכוון, זה לא מובן מאליו, הכוונה זה דבר שהוא מאוד חשוב בעיניי. לצורך העניין, להבדיל מאולי סטודנטיות אחרות, כן עשיתי קצת סקר שוק ויצא לי לדבר עם כמה מתחרים שלכם, ואיכשהו הרגשתי שדווקא במה מעצימה זה הבית. יש הרבה מאוד מקומות שמלמדים הכשרת מדריכות הורים ומכשירים את המדריכות, אבל רובם לא באמת מתעסקים בזה בפועל. זאת אומרת, הם איזה מרכז שמכשיר. ואני חושבת שמה שאמרת כאן הוא ממש ממש משמעותי, כי אחד הדברים החשובים זה ללכת באמת ללמוד בתוך מקום שכבר עוסק בזה, והוא יכול לראות את השטח ולא רק את התיאוריה. חד משמעית. איזה מין קרן הייתה עומדת כאן לפני ההכשרה? אני חושבת שזה גם מעצב איפשהו את האישיות. כאילו, את הופכת פתאום, את מבינה שאת יותר אחראית, ואת מסוגלת להחליט בשביל עצמך, וזה מעצים אותך בתור אישה, וגם בתור אימא, וגם בזוגיות. בכל דבר שנוגע לך לחיים, זה מחולל איזשהו שינוי, גם בפן הרגשי, גם ממש בהסתכלות, בהכל. ומבחינתי, ללמוד בבמה מעצימה זה נתן לי מעבר לתעודה. אז היית לפני זה, אפשר להגיד, קצת חסרת ביטחון במקומות מסוימים? כן, במקומות מסוימים, כן. בגדול, יש לי כבר את מה שאני צריכה בשביל להתחיל. יש לך את עמוד השדרה. יש לי את עמוד השדרה, לגמרי. ואפשר לספר כבר שקיבלת משפחה? קיבלתי משפחה. איך התחושה? זה תהליך, זה חדש, אבל נראה לי שאני עושה את הדבר הנכון. היו לי מלא פחדים, כי אני חושבת שכשאת עוסקת בתחום של הדרכת הורים, את עומדת באיזשהו פרונט. את צריכה לבוא ולדעת מה את עושה, זה בכל זאת אחריות גדולה, זה משפחה. מה הטיפ הכי חזק שלך למי שעכשיו כאן צופה בך ולא בטוחה? לדבר עם בר, נראה לי שזה מה שהיא צריכה לעשות, אבל אז היא כבר תשתכנע לבד, אני לא תצטרך לשמוע אף אחד אחר. אם גם את רוצה להשתחרר מהכלא הפרטי שלך ובא לך להפוך להיות מדריכת הורים, תשאירי כאן פרטים למטה, אנחנו ניצור איתך קשר, נגשים את החלומות. רק אצל בר. נשיקות. תודה.